קודם כל זה הצד שלי, מאמין? אתה לא יכולה לעמוד פה, אני צריכה לעמוד פה. שירן, אני מראש אומר לך יש חוקים לסרטון הזה. אחד, אם אני יוצא שמן, את עוצרת את זה. אם אני לא עומד ישר וזקוף, המאמנת שלי שוברת אותי, אז את לא עושה את זה. בפרופיל, אנחנו לא משוברים. גימל, אתה לא יודע שאני הולכת להעלות את כל מה שעשית אחרי. חכי, שום דבר, אני צריך להתכונן. וואי, אני נורא נמוכה לך, זה לא טוב, תביא לי משהו לעמוד. שרפרף? אז היי לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני מארחת כאן, או יותר נכון, הוא מארח אותי בבית שלו, את זוכר העונה השנייה של בייק אוף ישראל, תומר אומנסקי, שהוא במקרה חבר ממש טוב שלי. חיים שלי! שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ של תומר ושירן. טוב, בואו, אז לפה. אז תומר, בוא תספר לנו מה אנחנו הולכים להכין היום. טוב, אז כמו שאת כבר יודעת, אני שרוף גם על קאפקייק וגם על קרמבו, ואנחנו הולכים להכין קאפקייק קרמבו עם הפתעה מטורפת בפנים שהולכת לנזול. אני מת כבר להתחיל. אני מתה גם להתחיל. אז אנחנו מתחילים! נתחיל עם הקאפקייק. בקערה נערבב שתי ביצים ושלושת רבעי כוס סוכר עד לאיחוד. נוסיף חצי כוס שמן ונערבב. נוסיף חצי כוס שמנת חמוצה ושוב ערבוב. נוסיף רבע כוס חלב, כוס קמח וכפית אבקת אפייה. לאחר שהתערובת אחידה נוסיף חצי כוס סוכריות צבעוניות ונערבב טיפונת לאיחוד. נמזוג את הבלילה לתבניות קאפקייקס עד שלושת רבעי גובה. נעביר לתנור שחומה מראש ל-165 מעלות כחצי שעה. טוב, אז בזמן שהקאפקייק שלנו בתנור אנחנו הולכים להכין את הקרמבו. בוא תספר לנו עליו. אז ברמת עיקרון יש שלושה סוגי מרנגים, יש צרפתי, שוויצרי ואיטלקי. בחרנו לעשות את השוויצרי כי אז אנחנו מבשלים בעצם את הביצים. נורא נורא קל, בלי מתחום והולך להיות מוש. מהמם, אז בואו נתחיל את הקרמבו. מתחילים! נשים קערה מעל סיר עם מים רותחים ונשים בפנים שני חלבונים, כוס סוכר וצבע מאכל ג'ל. בשלב הזה אנחנו לא מפסיקים לערבב בערך 10 דקות. A few minutes later. התערובת מוכנה, כשהסוכר נמס לגמרי בחלבון אפשר לבדוק עם האצבע שאין גרגירים. נעביר לקערת המיקסר ונקציף כרבע שעה עד לקבלת מרנג קרמי ויציב. אז הקאפקייק יצאו מהתנור והתקררו, הכנו מראש גנש שוקולד חלב מ-100 מיל שמנת מתוקה ו-140 גרם שוקולד חלב. מה שתומר עושה, בוא תומר... יש לקפית מיוחדת, אני קורץ בתוך הקאפקייק של לבחור בעזרת הכפית. אפשר גם כפית רגילה, אפשר כפית רגילה, ברור. ואז יש לנו חור באמצע הקאפקייק, שלתוכו שירן הולכת למלא גנש. ימי! ומה שקורה עכשיו... תראו את היופי הזה! ומה שקורה עכשיו, אנחנו מזלפים את המרנג מעל, ממש כמו קרמבו. או מיי גאד. וואו, וואו. וואו, איתי! אימא! זה מוש! לאחר הזילוף נכניס את הקאפקייק לרבע שעה במקפיא, ואז אפשר לסלף מעל שוקולד מומס ולפזר סוכריות צבעוניות וגם נצנצים. וטאדאם! קאפקייק קרמבו, תודו שזה פשוט מהמם. וטאדאם! תומר, תודה רבה שבאת להתארח אצלי, היה מה זה כיף. היה פאן ברמות. ממש, אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, תיכנסו לאיסטו של תומר, אתם לא מבינים איזה איסטו. יהיה פאן בטירוף. מושלם. ותרשמו לנו בתגובות מה אתם יותר אוהבים, קאפקייק או קרמבו. או את שניהם ביחד. ונעבור למבחן התאימה. לחיים. לחיים.